כשאנחנו מדברים על עניין של תיקון העולם, אתה מגיע לתרבויות, ציוויליזציות, מהודו עד כוש, מאסלאם עד לנצרות, מיהדות עד להיסטוריונים אחרים והארכיאולוגים שאכן השוו את הדתות המזרח הקדומים, ואכן הגיעו למסקנה כזאת שאברהם העברי, שאכן היה מעבר לנהר, הוא לא חשב באותו חשיבה קונספטואלית כמו שאחרים חשבו שאפשר לקדש את כוחות הטבע ולהיכנע לכוחות הטבע ואת הסדר החברתי ומדיני שאכן בנוי בפירמידה הזאת שהממלכה, המלך בראש והערצתו וקידוש אותו אחד דווקא הופך להיות כממלכת כהנים וגוי קדוש. לעומת זאת אנחנו מוצאים דווקא בהתחלה לפי השקפת עולם היהודית אנחנו מוצאים לעומת דתות הקדומות יותר, אנחנו מוצאים דווקא ביהדות את הדברים נעלים יותר. מאז אברהם אבינו שאב להמון גויים ביחס לסדר החברתי וה טבע והערצתו של אישיות האדם ומטאפורות שבונים מסביבו. למשל, כל עניין של הציוד אינו מופיע בתנ״ך, אלא מופיע שמע ישראל. זאת אומרת, יש כאן הקשבה, יש כאן שמיעה, יש כאן שמעמיד אותך על הצד הטוב ביותר, כמו שאומרים, בחרת בחיים, ובחירה חופשית שניתה, ולא עניין של מושג של קדריה, מושג של גזרה קדומה, שהכל גזור, דטרמיניזם מה שנקרא, אלא כמו שמובא פרקי אבות, הרשות נתונה, פירוש הזה, הכל צפוי, אבל רשות נתונה, חוץ מצינים ופחים, שאכן מעמידו את האדם בדרך הטוב, מעמיד את האדם בבחירה החופשית, וכאן מתגלה הדבר הזה, הרציונל האנושי שבא לידי ביטוי בהשקפה היהודית. זה לא קידוש החומר, זה לא קידוש הגשמיות, זה לא הערצותו של הטבע וציוד לכוחות הטבע, כל דאלים מתגבר, ככה בצורה כזאת זה יכול להגיע בקלי קלות, יכול להגיע לדטרמיניזם, ויכול להגיע את הנעשה אין להשיב, בעוד שהחשיבה היהודית זו מעגלית, שחוזר לאותה נקודה, ואת יכול לתקן אותה, מגיע לחודש אלול, ובחודש אלול יש לך 40 ימים שאתה יכול לקבל את התורה מחדש ולהשקיע בך ולתקן את המעשים שלך, כמו שלאחר צאת ישראל ממצרים עד למתן תורה 49 יום, 7 שבועות יש לך, בכל אחד מאלו אתה מגיע לדרגה גבוהה יותר שביום ה-50, 50 שערי בינה שאתה יכול יהיה לדרגות הרציונל הגדולה ביותר בכך שדווקא באדם, בין אדם לחברו, ולא רק בין אדם למקום בלבד. אז אם כן, לעומת דתות הקדומות שבאשורולוגים, חמורבי שבאים ואומרים, הנה עשר הדיברות, יכול להיות שהעתק ממה שהיה קודם לכן, אבל אצל חמורבי אפילו אתה מוצא עניין של עבדות, עבדים, שיעבוד אל אותו האדון, בעוד שבמשפט העברי הייחוד שלו, המיוחדות שבו שאתה מוצא את הדבר הנעלה ביותר, 6 שנים תעבוד ושנה שביעית עבד עברי יוצא לחופשי. זה אומר, הוא בא, מי שקנה לעצמו בעצם עבד, קנה לעצמו אדון שנותן לו את המפתח של בעצם זה, כל החסכים שאדם היה לו שכתוצאה מכך היה צריך לגנוב, אתה נותן לו הכל בשפע, רק אומר שתלמד את הנאמנות, האמון לעניין של אדון. ברגע שהוא מסגל לעצמו את המרות ואת מוכן לקבל את המרות של האדון, כך יכול לקבל את מרותו של זאת אומרת, או למלכות שמיים לאחר מכן. אז אם כן, מה שקורא תיגר
בהשקפה יהודית על הסדר החברתי הקיים בעולם, זה הדבר הנעלה ביותר, לכן הם הופכים להיות המהפכנים ביותר. מרטין לותר קינג נותן, זאת אומרת, נותן השראה, משה רבינו למרטין לותר קינג, לכל אלה שבאים לשנות את הסדר החברתי, אם זה מרקס, אם זה כוללת אסכולת פרנקפורט, דברים שאתה מוצא אפילו להבדיל בחסידות, שיש לך את האדמו"ר, בדרך כלל עניין של גמילות חסדים, ערבות ההדדית וברית הגורל, ברית הייעוד, שאתה מוצא את הסולובק, הרב סולובייצ'יק. אלו הדברים שמייחד אותנו מפני העמים האחרים, לכן אנחנו מברכים אשר בחר בנו מקרבים ונתנו תורת אמת.